לפני כמה ימים מנהיג חיזבאללה, נסראללה, עשה נאום גדול ובו הוא צחק והתבדח על חשבון הרב הראשי לישראל, הרב יצחק יוסף שליט"א. הוא לא זוכר כנראה מה קרה למי שצחק על אבא של הרב עובדיה יוסף זצ"ל. בעזרת השם נראה גם את הקשר בין נפילת לבנון לגילוי המשיח, סרטון מפתיע ביותר. וגם נזכיר מה קרה למנהיגים של עמים ששנאו את ישראל כשהמנהיג שלהם צחק בפומבי צחוק מרושע. שלום לכולם, שמי יעקב מאור, ערוץ של עצות בנושא אמונה, אהבת חינם ואיך לעבור את התקופה עד הגאולה. לפני כשלוש שנים עשינו סרטון על הפסוק ועל לבנון באדיר ייפול. מה שאמרנו אז עומד לקרות היום, בעצם מה שהיה חצי בערפל אז נהיה ברור כשמש היום. הבאנו אז את נבואת ישעיהו, פרק י' פסוק ל"ד, וניקף סבך יער בברזל ועל לבנון באדיר ייפול. תלמוד ירושלמי מסכת ברכות, פרק ב', דף ה', טור א', כתוב, ועל לבנון באדיר ייפול. מה כתוב אחרי זה? ויצא חוטר מגזע ישי. והסברנו שיש כאן לא רק רמז, אלא אמירה מפורשת שמיד אחרי נפילת לבנון, תהיה התגלות של מלך המשיח בן דוד שהוא חוטר מגזע ישי. ולפני שנמשיך, בקשה אישית. בבקשה, עשו מנוי אל הערוץ, אבל תוודאו שאתם רואים את הסרטון בערוץ שלי, עם תמונה קטנה שלי למטה. יש הרבה ערוצים, מורדים את הסרטונים, שמים לערוץ שלהם, יירשמו לערוץ שלי ועשו לייק, זה נותן לי כוחות להמשיך. הפסוק ולבנון באדיר ייפול צריך לקרוא בצורה נכונה, והלבנון, מתי הוא ייפול? באדיר. אדיר זה שם של בית המקדש, כלומר כשיגיע זמן התגלות המשיח, ואז הלבנון ייפול. והנה החדשות של הימים האחרונים, ממש אנחנו רואים שעשינו צעד ענק לקראת קיום הנבואה. ברגע שלבנון נופלת, מגיע שלב של יצא חוטר מגזע ישי, גילוי משיח בן ישי, שזה דוד המלך השלום. ולפני זה נתייחס לנאום של נסראללה, מנהיג חיזבאללה, שבו הוא צחק והתבדח עליו, על הרב הראשי לישראל. יש בעבר כמה מנהיגים אחרים שצחקו על ישראל, וזה היה בתחילת מפלה שלהם. למשל, מי זוכר את הצחוק הגדול של סדאם חוסיין, פרלמנט העיראקי, בזמן מלחמת המפרץ, זמן קצר אחרי זה היה הסוף שלו. ויש לנו גם נסראללה צחק על הרב יצחק יוסף, שהוא בנו של הרב עובדיה יוסף זצ"ל. נספר כמה מקרים שמהם ניתן לנסראללה להבין איזה טעות גדולה הוא עשה. ולפני זה עוד נזכיר שהיה לנו גם את הצחוק של פרעה, כשמשה בא פעם ראשונה לפרעה, עשה לו את התרגיל מהנחש, ופרעה התגלגל מצחוק, אבל הצחוק הזה היה התחילה של מפלה שלו. אז בואו נראה בהתחלה כמה דוגמאות חיוביות, משם נמשיך ונראה את שאר הדברים. תחילת נשיאותו של חוסני מובארק, נשיא מצרים, הם רצו לבנות איזה גשר שיעבור דרך בית עלמין יהודי במצרים. הרב עובדיה ביקש להיפגש איתו, הוא פשוט לקח כרטיס, טס למצרים, ביקש להיפגש עם מובארק, מובארק קיבל אותו בכבוד מלכים, ואחרי שהרב ביקש, מובארק אמר שזה יעלה הון תועפות לשנות תוכניות, אבל מכיוון שהרב עובדיה מבקש, הוא יבטל את התוכניות לחילול בית העלמין היהודי. ואז, רגע לפני שהרב עובדיה עמד ללכת, מובארק ביקש מכולם לצאת. הוא תוציאו כל איש מעליי, ואז אמר הרב עובדיה, אני מאמין גדול בברכות שלך. אני מבקש שתברך אותי, כן, מובארק יודע מה זה ברכות של הרב עובדיה יוסף. ואז הרב עובדיה בירך אותו, תקשיבו טוב, יהי רצון שתאריך ימים על ממלכתך. הוא היה נשיא מצרים 30 שנים, מובארק. אף מנהיג מצרי לא החזיק מעמד, אפילו קרוב לזה. בהמשך הסרטון נראה איך זה קשור לנפילת לבנון וגילוי המשיח. אחרי שנים בעקבות מהפכת 2011, מובארק הועמד למשפט על הרג מפגינים, הורשע ונידון למאסר עולם. הוא ביקש משפט חוזר וכל העולם ידעו שיפסקו נגדו. כן, במצרים עשו לו משפט ציבורי, ולא הפסיקו לבזות אותו תמונות מבזות מהכלא, והוא גם נהיה חולה אנוש, שהרופאים אמרו שיש לו גג שנה לחיות. ואז הרב עובדיה יוסף, פשוט לפני המצלמות, שהיה לו שיעור שם עם צילום והכל, אמר ככה, יש לי הכרת אותו ולמובארק, אני מברך אותו שהשופטים יוציאו אותו זכאי. כל זה משום הכרת הטוב על הטובה שמובארק עשה לי הרבה שנים קודם. אף אחד בעולם לא האמין שיצא זכאי, היו המון סעיפי אישום נגדו. ותבינו, מי שלקח את השלטון זה אלה שנגד מובארק, השופטים היו בכיס שלהם.
במיוחד ממש היה כמה ערעורים לפני זה שלא עזר לו שום דבר, וזה לא הכל. אז מובארק, כמו שאמרנו, היה חולה מאוד, אנוש. והרב עובדיה יוסף הוסיף ובירך אותו שלא רק שיצא זכאי, אלא שיהיה בריא. בואו נראה את הסרטון שבו הרב עובדיה יוסף מספר את הסיפור במילים שלו. עד קטן. לפני 28 שנה אני הייתי רב ראשי לישראל. נודע לי דבר אחד, שבמצרים עשו ועדה של מהנדסים בכירים, לעשות תוואי, איך לעשות כביש, שאמרו שמה שיהיה הקלה לתושבי מצרים. אבל הכביש הזה עובר על בית הקברות היהודי, שם תמונים גדולי העולם, ומתוכם רבי חיים קפוסי בעל הנס, היו קוראים אותו. שם, כל קבורים שם, נמי עשו שם את הכביש, יזרקו את כל הקברות, שעוני עפר, הכל יזרקו אותם. והיה סכנה לזה. מיד לקחתי מקלי ותרמילי ונסעתי למצרים. היה איתי רבי אריה דרעי. ביקשנו מהשגריר שבישראל שיודיע להם שאנחנו רוצים לבקר את הנשיא. ואנחנו אצלו. היה מובארק הנשיא. קבל אותנו באיזה כבוד מלכים קבל אותנו. והתחלנו לבקש אותו, כך וכך. התוואי הזה יהיה פוגע בקברות היהודים, יהיה אחר כך, וזה יהיה לשכבי העפר. מבקשים אותך, תשנה את התוואי הזה, תעשה תוואי אחר, וזה יישארו הקברות על שמעמינו אותם. אמר, זה יעלה הוצאות הרבה, יש הרבה הוצאות, לשנות את התוואי. אבל אתה מבקש, אני נתן לך. הוא עשה לנו כבוד. אחרי שבקשתי אותו והסכים, היה עוד דברים סודיים שאני לא יכול לספר אותם. ביקשנו אותו, כל דבר נניע בראשו. טוב, גם זה. הוא קיים את הכל. כמו שהבטיח לי קיים. אחרי שגמר מובארק, ביקש, באנו ללכת, אמר, הוציאו כל איש מעליי. הוציאו אותם כולם החוצה. נשארתי אני והוא. אמר לי, אדוני הרב, תברך אותי. אני מאמין הברכה שלך. שמתי ידיי על ראשו, ולך אותו. יהי רצון, תאריך ימים, המלכתך. שיגיע לפני 28 שנה. הוא מלך אותם ב30 שנה. היה נשיא של מצרים. במצרים שיש 30 שנה, זה דבר נדיר, לא דבר רגיל. אבל ברוך השם, הברכה התקיימה. איש שלום, שוחר שלום, אוהב ישראל. הוא נופל עכשיו, ואני תפילה, אומר לכם, אני מתפלל לקדוש ברוך הוא, שיציל אותו מיד שונאיו, ויטע בלבם של השופטים שלו חוכמה בעיניו ודעה והשכל, ושום הכרת הטוב, שיפסקו דינו, ישפטו, יוציאו לאור משפטו, ויוציאו אותו זכאי. כן, ואחר כך אני עוד מתפלל שהשם יהיה בריא, שייתן לו שרופה שלמה ויהיה בריא. מצווה להתפלל על כל אוהבים של ישראל. An Egyptian court dismissed murder charges against former President Hosni Mubarak, acquitting him in the killing of hundreds during the 2011 uprising that ended his nearly 3 decades in power. Supporters of the 86-year-old former president celebrated the news on the streets of Cairo. Thanks to God for this justice. Mubarak has now gained back his rights. Egypt has now got over the January 25th conspiracy. פשוט לא יאומן. הרב עובדיה יוסף כמה ימים לפני המשפט של מובארק. זה אחרי שמובארק הגיש כמה ערעורים ולא עזר לו שום דבר. בירך אותו
והוא זוכה מכל אחד ואחד מהסעיפים, זיכוי גמור, הוא השתחרר, ולא רק שהוא השתחרר, הוא גם היה חולה אנוש, היה צריך למות תוך שנה מקסימום, זה מה שהרופאים אמרו, הוא חי עד גיל 91, ברכה של רב עובדיה יוסף. תבינו מה זה כוח של הרבנים בישראל, ומה הכוח של התורה. תשמעו עוד סיפור קצר, מלך ירדן, חוסיין, היה חולה סרטן, ביקש מהרב כדורי שברך אותו, הרופאים היו יושבים ממנו, בירך אותו והוא התרפא. הסיפורים האלה ממחישים שיש לחכמי התורה כוח לגזור גזירות בשמיים, והקדוש ברוך הוא מקיים. עם ישראל הוא עם שבונה את העולם, נדיר מאוד שרב ישתמש בכוח שלו כדי לעשות רע למישהו, אבל הקדוש ברוך הוא עצמו לא מסכים שיפגעו בכבוד של רבנים הצדיקים, הוא מיד פוגע במי שפוגע בכבודו של הצדיק. בואו נראה כמה דוגמאות. שני כתבים מפורסמים החליטו לעשות צחוקים על הרב עובדיה יוסף. שמעו שאנשים מגיעים אליו לקבל ברכות, זה היה מזמן לפני כמה שנים הסיפור הזה. חשבו שהכל שטויות, רצו לבזות אותו. הכתבת התחפשה לאישה שחולה במחלה, והכתב איך הגיעו עם מצלמות נסתרות, הגיעו לרב עובדיה, וביקשו לראות מה הרב יעשה איתם. הרב אמר להם, תשמעי, אני לא יכול לעזור לך. הם יצאו משם, והיא קצת לא הרגישה טוב. הלכה לבדיקות, גילו אצלה את המחלה. להבין מה זה קדוש ברוך הוא שומר על כבוד של רבנים, אפילו שהרב עובדיה מעצמו לא היה מאחל לה שום דבר כזה. מקרה שני, וידוע שהנביא עידו, זה עכשיו תקופה, הולכים תקופה של המלכים בישראל, הרבה שנים אחורנית, היה מלך ירבעם שהיה עובד עבודה זרה. בא אצלו נביא עידו, באותו זמן שעידו עובד עבודה זרה, ניבן לו נבואה על העונש הצפוי לו, על החטאים שלו. ירבעם הרים את היד שלו כדי להכות את הנביא עידו, אומר המדרש, היד שלו התייבשה באוויר. למה? כי הוא רצה להרביץ לנביא, והוא לא יכל להחזיר, תקוע עם היד באוויר, עד שעידו סלח לו. וכשהוא עבד עם אותו יד, עשה עבודה זרה, כשברוך נתן לו להזיז את היד, אבל לא היה מוכן שיפגע בכבוד של התורה. אז עכשיו אני ממליץ לאותו נסראללה, שעשה מיד מסיבת עיתונאים, מבקש מחילה מרב יצחק יוסף. אבל ברור לי, כי מה, הוא ביזה אותו ככה בסרטון שהוא עשה לעיני כל העולם. ברור לי שהגאווה שלו לא תאפשר לו לעשות את זה. נסראללה מחריב את לבנון, ואנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, שלא אנחנו נצטרך להילחם שם, אלא שהקדוש ברוך הוא יעשה את העבודה בשבילנו. דבר אחד ברור, ועל לבנון באדיר ייפול. וברגע שלבנון נופלת, תזכו ממש, תחכו לגילוי משיח בן דוד. בעזרת השם, גאולה של עם ישראל לעולם כולו, ברחמים גדולים. אנחנו משאירים את כל העבודה לקדוש ברוך הוא. אנחנו רק מבקשים ממנו שיעשה את העבודה. לסיום שוב, בקשה אישית. העמותה שלנו אורות אמונה בני משה פועלת חזק מאוד בקרב האוכלוסייה, יש לנו גם כל האברכים, רבנים מזכי רבים, חלוקת מזון למשפחות, טיפול בנוער נושר, שלום בית, עצות, מענה לשאלות ההלכה, טיפול משפחות יתומים, גישור ועוד. מכירים אותנו בציבור, הרבה בזכות כוח התפילה, ומאז המלחמה הרחבנו את הפעילות. אנחנו זקוקים להוראות קבע. התורמים יזכו להסכם זבולון ויששכר, יקבלו זכויות בשמיים. על כל הפעילות המבורכת שלנו, בלי נדר, גם לברכה יומית ממני. מבקש תתרמו אפילו הוראת קבע, בסכום קטן, הוראת קבע. כן, העיקר להיות שותפים. כדאי לכם. בזה שם זה ממש יהלומים. אפשר לפנות אליי בוואטסאפ בטלפון שאשאיר מיד. באהבה גדולה ממני יעקב מאור, לישועתך קיווית אדוני. עשו מנוי לערוץ, לחצו על התמונה שלי בעיגול הקטן, תפיצו את השיעור, סמנו שאהבתם, כל אדם שיראה בזכותכם זה זכויות. טלפון שלי, 0528-395189, בבקשה לא לצלצל. תשלח וואטסאפ ואני חוזר לכם. כל טוב, תחכו למשיח בעזרת השם בקרוב, ברחמים גדולים.